הפרסונה של מור, ולפות האיפון מדיה, מדיה מוי פרטה, שאיזה נוקר דיסר הנדיה את המדיה, כן. שתקי יסוד ומות תרס חכמים, יסוד הרחבים יסר נפרה. קטע עטרה, איזה זיכו זאת אין גול נדר, זוכר עטרה, ואיזה בכלל מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם. וגונתו סיפון קטרנה, איזה עטרה אומר. זה הלכה לא תראו. חוקיתן אובליגציון, זה אונו, זה רופס חכמים, נסית סבר כעס הנדר. שאין לו סבר כעס הנדר, נגן הוא סבר, נו, תיוב אל עטרה. אונו ניסה כמו זה, סבר על נדר. זאת אומרת, אונו זה לא סרט. ואין לו נסיעה לו סרט, זו כמו, זו סבא. זו תן בו פתח, איזה אתרים תן חרטה. פתח זה חרטה, והעיר לו סרט פה איזה עשרתה. תוציא קונדיציון, איזה קונדיציון, לא סבל לעשרה. נסיעה תעשר עוד רבס, עשרה. די, ותנאו לכל הכניסיונות הדנטרו, זה להתרה. כמו עושים את התרה. כמו עושים ועשת ביום כיפור עושה ספינו, זה דיסה. ואיני יכול לפורטם, נכון? זה זה. פורטם אותי, לא, האמון של ראשונים, זה שהיום קום את העשת. לא עוד עושה שתי התרה ותרה נדרים, זה לא תירבי. להלכה, זאת אחו, הכי, מליברו, זה תירבי. אי קודם כתירבי. הוא כתקודם ספציאלית, הוא עושה דיסה, ג'ור עשר את ההתראה נוסר וגרמצווה, אי קונדיציוני. אבל מוטו פוסקים דיסד את ההתראה סולמנטה כמו תפילה, לא כמו ההתראה. תראה כמו תפילה, לא תראה כמו ההתראה. הרי תאונה פרסונה זה פרן שבת, אין כמובן כאן כל המיגו זה שלום, שלום, סל המיגו האי, כפסו, אב יור, דל המיגו פוסו פאנס, ירוס, סקו, סובר פלטה, פלטה אלקטריקה. אין פרסום גריסר, פור מוזר סרסי, סחורי לידו. איך נגיד פור כפור לידו, אל סן כבר קוסינדו, אל ארוז אסתה קוסינדו, אל פן אסתה ומיידו, סוב זיין פור כאלה סחורי לידו. איך נגיד סובר פלטה, אל סחורי לידו, סובר קומל, סי, תלוויטידו, פור לא פלטה אלקטריקה לא פועדה. וזה שלאה פלטוגרדית. זה גרם פרה הרגלה לטולטו. לא יודע, הלכה לא זאת שאין לרצות. זה קרה לפיר. אי פוסקים כדיסה, זה פלטה אלקטריקה קונסידרה על האש ממש. זה מי זה כמבטס. קונסידרה כמו פויגו ממש, ואז קונסידרה כמו ור, כמו קוסינר, לתור הביאו. אז הוא נודיסה, לא, נדיר למה קוסינר סוברי פלטה אלקטריקה. זאת אומרת, פרה, כננסה, דונסס, אז קוסינרה כמו קומן, זאת אופיניונס, לא פה דה סנדה, כדה הוא נוציאנס, הוא באס בצוקמים. הוא טועס, איך קריאה פונר תורסיה, תמיין סוברי קומן. תכימו את הולידה סוברי קומן, פועדת. עסק. קטר פיאנו, שלא יזכותה, יש בידד עושה פועל לביפיר. ואי פרסונה שלנו, לא, זה נקר אף תומה מסע זה תורפיה, היא איזו עד לתורפיה, טוב ראה, אין קומה. יש פה זה סר או אסתה מוי ראו? אפילו נקעת. פורקנו קומפרה, סיפור פה זה קומפרה, מה אתה עשית? פורקנו קומפרה, סיפור פה זה קומפרה, או צ'יקית, או צ'רקית. או, זהו, כדה הוא נסוגוס, או תסין, תונות את ספרו אליגה. דיו סטל פה זה אומניאל, תורי נקעת, אם נסוגוס את דרכו בכך, תהיה סקוסו על הסר עשי, דרכו בכך, דרכו בכך, ספרו אליגה. איפה? עושה אין ביה נורמל, עושה פה איזה פונלס, את קומון זה פונלס עובר איזה? לא, לא כאן את זה. זאת אומרת, כל הדיסקוציון האנטריות. לא, הייתי פונלס על הדיסקוציון האנטריות. אז איזה יחזיכו עמית, עוד כמו מעשר קונטורטיה. זה פורמי, פונל אוטרו עוזה. סרטן. סרטן, ופונל, זה סרטן. תן אל הקומל, סרטן, ארית לנו את דרך, וארית פונלס עובר. וסדוס תן ביירות את כל זאת סתם, הוא יפעתי לביתודוס, ודוס מודוס, גודיס את הלכות, ומה,
recordar a personas refrescar.